ובאמת אחת הנקודות המרכזיות לפחות עבורי שעלו בסרט בפמיניסטר שצפיתי בו, בעצם זה האופן שבו המבנה הפוליטי כיום עובד ונראה. שרת החוץ לשעבר מרגוט וולסטרום באמת מתייחסת לפרסונליזציה, והייתי רוצה להגיד לאינדיבידואליזציה של המבנה הפוליטי, שהוא בעצם מבנה מאוד גברי, ולא רק במובן שבעצם אנחנו כן, ונטה התייחס לזה, שיש יותר גברים מנשים, כן, אנחנו רואות את זה ויזואלית כל כך טוב בסרט, זה שולחן מפוצץ בנשים ויש שם אישה אחת, אבל במובן הזה זה, הגבריות היא לא באה לידי ביטוי רק במספרים, אלא באופן שבו הפוליטיקה מובנת ומיוסמת כיום, ואני רוצה להגיד שהיא בעצם מבוססת על עקרונות חברתיים גבריים, כאמור אינדיבידואליזציה, אבל גם תחרותיות וכוחניות שראינו יפה מאוד עם ריב הכפתור שלי גדול יותר. עכשיו, פוליטיקה שכמובן מבוססת על עקרונות כאלה היא בהחלט אינה פמיניסטית, והיא בטח לא מכוונת לקידום של אוכלוסיות מוחלשות ובפרט נשים, ולמעשה במבנה פוליטי מהסוג הזה, או במבנה הפוליטי הקיים, עקרונות של סולידריות, של קהילתיות, אם הם בכלל היו אי פעם, אז הם בטח הולכים ונעלמים. ולכן אני רוצה להגיד שבתוך מבנה מהסוג הזה אנחנו לא יכולות להגיד שמספרים מנצחים, כי בעצם אנחנו רואות שהרבה מאוד נשים שמוצאות את עצמן בעמדות מפתח, נהנות מכל מיני סיבות בעצם לתכתיבים של אותה פוליטיקה ממוסדת, שכאמור שאמרתי מקודם היא גברית יותר מאשר כל דבר אחר. וצריך להגיד, ברור שמספרית אם לא יהיה לנו נשים בעמדות מפתח, אז לא תהיה מנהיגות פמיניסטית. כלומר, זה רכיב הכרחי, אבל זה לא מה שמחייב בעיניי את הקיום של מנהיגות פמיניסטית ביקורתית, או את הקיום של מערך ערכי פמיניסטי בפוליטיקה ובמנהיגות בכלל. ולכן בעיניי אני רוצה להגיד שצריך להתייחס בעצם לתוכן. כלומר, כשאני אומרת תוכן, הכוונה היא שאנחנו צריכות לבחון בעצם את העמדות והפרקטיקות שאותן נשים בוחרות לקדם כשהן כבר נכנסות לעמדות המפתח. ואני חושבת שחשוב לציין בהקשר הזה, שהרבה פעמים סוגיות שנתפסות כקשורות לנשים בלבד, הן למעשה מתקשרות למערכים חברתיים הרבה יותר רחבים. ולכן הפתרון של הסוגיות האלה, שעוד פעם אנחנו קושרים הרבה פעמים לנשים, שזה עוני ודיור, כן? סוגיות כאלה, הן הרבה פעמים בעצם מקדמות קבוצות חברתיות רחבות יותר, אתניות, לאומיות, דתיות וכן הלאה. אני חושבת שאחת הדוגמאות הנפלאות לרעיון הזה, בעצם עולה בניתוח של פרופסור חנה הרצוג, שירחה על מחאת אוהלים ב-2011, כשהרצוג בעצם מראה שהרעיונות, הדרישות והפרקטיקות של המחאה בראשית דרכה, כאמור בקיץ 2011, חשוב לי להדגיש את התקופה, בעצם בוססו על רעיונות של פמיניזם שחיפשו אחר פוליטיקה אלטרנטיבית לפוליטיקה הממוסדת. וכשאני אומרת פוליטיקה אלטרנטיבית, הכוונה היא קודם כל דמוקרטיזציה של המרחב הציבורי וכמובן המרחב הפוליטי, אבל גם חיפוש אחר שיח שמנתק את האוטומט, ונטה התייחס לזה ממש בהתחלה, את האוטומט בחברה הישראלית שעושה את הקישור בין ביטחון לבין צבא. ובעצם שיח שמקשר בין ביטחון אישי, ביטחון כלכלי וביטחון חברתי, ולאו דווקא הסיפור, כן, הביטחוניסטי שאנחנו מכירות. בניתוח שלה בעצם חנה הרצוג מראה
הניסיון אחרי החיפוש לפוליטיקה האלטרנטיבית הזאת מייצרת קואליציה רחבה. זאת פוליטיקה שמקדמת קיום בו זמני של מגוון עשיר של קבוצות וקולות שהסכימו למחות יחד, ואני מדגישה למרות השונות וההבדלים. כלומר, אותה פוליטיקה פמיניסטית, והיא פוליטיקה ביקורתית שאני תכף אתייחס למילה המאוד מאוד חשובה הזו, היא מנהיגות שלא מתמקדת באינדיבידואליזם, בהיבט האינדיבידואליסטי, אלא בקולקטיב. היא מתמקדת בשונות הפנימית הקיימת בתוך הקולקטיב, ובאופנים שבהם אפשר לגשר או לנסות לגשר על השונות הזאת, כדי להשיג מטרות קולקטיביות שהן כמובן רחבות יותר. זאת מנהיגות שבעצם מבוססת על אחריות חברתית ופוליטית למצב של אנשים בחברה, והיא מעוגנת בפעולה פוליטית משותפת מתוך תחושת סולידריות. זאת מנהיגות שמבוססת, כמו שאמרתי, על חשיבה ביקורתית בהתייחס למבנה החברתי, ועל ההבנה המאוד מאוד מהותית שאי שוויון הוא לא תוצר של מזל רע או גורל או כן איזשהו ביש מזל, אלא של המבנה החברתי שבתוכו אנחנו חיות. אם הייתי צריכה להגדיר את זה, כאילו אני רואה מנהיגות פמיניסטית כמשחק קבוצתי בתוך פוליטיקה ממוסדת שהיא מאוד ניאו-ליברלית, מאוד מדברת על השקעה בהון האנושי הפרטי שלנו, בעוד שבעצם יש פה איזשהו ניסיון לפעול מתוך מקום סולידרי בניגוד למשחק המאוד אינדיבידואליסטי והדיכוטומי הזה שנטה התייחסה עליו בהתחלה. ובאמת העמדה הביקורתית של מנהיגות פמיניסטית שוזרת בתוכה מורכבויות שהן לא רק מגנריות, הן גם אתניות, הן מרחביות, הן דתיות, הן לאומיות, והרשימה עוד ארוכה, והעמדה הזאת היא מאוד מאוד קריטית, בטח כשאנחנו מדברות על פריפריה ועל החוויות חיים ועל המציאות חיים של נשים בפריפריה ובפרט בזו הדרומית. כי אנחנו לא יכולות להבין את המציאות חיים של הנשים הללו, וזה לא משנה אם עכשיו אני מדברת על נשים מזרחיות, פלסטיניות, בדואיות, דוברות רוסית, אתיופיות וכן הלאה, אם אנחנו לא מבינות לצד המגדר את ההיבט המרחבי, האתני, הדתי ושאר הרשימה שציינתי לפני כן. ובהקשר הזה אני באמת רוצה להגיד מילה על חשובה בעיניי, על ראש עיריית ירוחם שסיגל התייחסה אליה לפני כן, טל אוחנה, שמעבר לזה שהתמודדה בצורה מופתית בעיניי, בדומה לאליזה בלוך מבית שמש, עם הסיפור של הקורונה, אני רואה בטל אוחנה את ההיבטים הפמיניסטיים הביקורתיים שדיברתי עליהם לפני כן. וחשוב לציין שטל אוחנה לא רואה את עצמה כפמיניסטית, זאת אומרת, היא לא מגדירה, כן, בראש ובראשונה אני פמיניסטית, וזאת המדיניות שאני מובילה, אלא דווקא בפרקטיקה שלה, אנחנו רואות את ההיבטים האלה, ואני אתן ככה דוגמה או דוגמה וחצי רק כדי להראות איך זה קרה. באחת המטרות המרכזיות שאוחנה שמה לעצמה ברגע שהיא נבחרה ב-2018 להנהגת עיריית ירוחם, בעצם המטרה המרכזית שלה הייתה ליצור גשר בין האוכלוסייה הוותיקה בירוחם, בעיקרה אוכלוסייה מזרחית, לבין אוכלוסיות שהגיעו לירוחם בשלבים מאוחרים יותר, למשל מהגרים מברית המועצות לשעבר בשנות ה-90, ולמשל הגרעין התורני שמגיע בשלב קצת יותר מאוחר לאזור הזה. דוגמה שנייה התרחשה במהלך משבר הקורונה, שמעבר לזה שהיא הקימה מערך אפידמיולוגי עצמאי וכל הדבר שמתייחס לבריאות עצמה, היא גם פונה לסקטורים שונים בירוחם על מנת לכונן תחושה ושותפות בתוך המציאות המשברית שנכנסנו אליה. ובאמת אחת הדוגמאות היפות בהקשר הזה הייתה שאוחנה פנתה אישית לבני ובנות נוער של ירוחם, שבעצם באותה תקופה מתחילים לעשות כל מיני מפגשים ומסיבות ככה מאחורי הקלעים, שיכולים ליצור כן, התפרצות מחודשת של הקורונה, והיא מגייסת את אותם בני ובנות נוער, היא אומרת להם, במקום להשקיע את האנרגיות במה שאתם עושים במסיבות, בואו תעזרו לקשישי ירוחם. עכשיו, הפעולות האלה של אוחנה בעצם משקפות פרקטיקה פמיניסטית ביקורתית, שלוקחת בחשבון את מציאות החיים הלוקלית בירוחם, ומנתבת אותה למקומות של סולידריות ושותפות, ותשימו לב, בניגוד למדיניות אחרת, היא לא מייצרת האשמות כלפי מגזרים כאלה או אחרים,
שכמו בכל שאר המדינה, קיימות בטח גם בירוחם, אוקיי? אפילו אולי ביתר סט. ובאמת, ככה במשפט אחרון, כשאנחנו חושבות על מנהיגות פמיניסטית ביקורתית, אנחנו לא צריכות לשאול בעיניי רק כמה נשים יש לנו בכנסת, או כמה נשים מהוות ראשי עיר וכן הלאה. זו שאלה כמובן שהיא חשובה בפני עצמה, אבל אני לא חושבת שהיא מהווה את התשתית למנהיגות שמייצרת שינוי חברתי. כלומר, הדיון בעיניי צריך להיות במי הנשים שמייצגות אותנו, ומה הן מנסות לקדם. תודה רבה. שלום, תודה רבה שאתם מארחות את פה, ממש לכבוד לי בפאנל כזה מכובד. אם זוביידה עשתה זום אין, אז אני עושה זום אאוט, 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 אאוט. ביקשו שאני אדבר קצת, שאני מסגר קצת את הדברים ששמעתם עד עכשיו לקראת, באופן כללי, ולקראת הדיונים בקבוצות, ולדבר באמת על, על התמונה הגדולה, ועל החיבור בין, הקשר המשולש הזה, בין שוויון מגדרי, שינוי אקלים וביטחון. אז אני אתחיל בצלע שפחות עלתה פה, ובאמת ביקשו ממני להתייחס אליה, והצלע האקלימי, שהוא האתגר ששורה על הכל, ומגביר המון מהבעיות שציינתם פה. כלומר, אפשר לדעתי אחד לאחד לדבר על כל אחד מהם, אבל בואו פשוט באופן כללי, אני בטוחה שהרבה מכם כבר מכירים את הדברים, על מה אנחנו מדברים. ראיתי לאחרונה סיכום מאוד תמציתי של מה מצפה לנו בעשורים הקרובים במדינת ישראל, אז חם יותר, גם באופן ממוצע, גם יותר ימים חמים ויותר לילות חמים ופחות ימים קרים, וגם התארכות הקיץ והתקצרות החורף, יבש יותר, פחות משקעים, הרבה יותר ימים יבשים, והמשקעים שכן יהיו, אז הם יבואו בפחות ימים, מה שמוביל אותנו לקיצוני יותר. אז אם יהיו אירועי גשם, הם יהיו כבדים יותר, הרבה יותר גשם בבת אחת, יותר סיכון לשיטפונות, וגם הרבה יותר, סליחה, הרבה יותר גלי חום, שיהיו ארוכים יותר ועוצמתיים יותר, בסדרי גודל שגם שלא חווינו עד היום. ואני אומרת את זה בכזאת התלהבות, אבל זה נורא מדכא אותי. העמוק יותר זה העלייה של הים התיכון, פחות אתגר שמשפיע על הנגב, משהו אחד לפחות, אבל אנחנו מדברים בעיקר על ההשפעה על קצת על החופים, על המצוק החופי, על תשתיות על חוף הים, באמת פחות רלוונטי למה שנגיד פה היום. אני רוצה לחבר את האקלימי לביטחוני, כדי ישר להתחיל לעשות קישור בין הדברים. אבל כשאני מדברת על ביטחון ואיך משבר האקלים פוגע ביטחון שלנו, אני לא רוצה רק להסתכל על ביטחון במובן הצבאי, המיליטריסטי, הגברי, שאנחנו נוטים לדבר על ביטחון במדינת ישראל, למרות שגם על זה אפשר לדבר. אני רוצה לדבר על מה שנקרא ביטחון אנושי, או human security. ואני פה מצאתי קלסיפיקציה מאוד מאוד יפה לדעתי, שמסדרת יפה את הדברים, על סוגים שונים של חוסר ביטחון, ועל כולם אפשר לראות איך, איך משבר האקלים מגביר אי ביטחון קיים. את כולם אפשר למצוא בדוגמאות של המרצות שקדמו לי, ואני אגע בהם טיפה טיפה, רק להמחיש את הדברים. אם תיקחו חוסר ביטחון כלכלי, אז יש מונח שהאמת היא גם אני רק למדתי אותו לאחרונה, שנקרא עוני אנרגטי, איך מצב כלכלי משפיע על הזמינות שלנו של אנרגיה לבישול, לחימום, לקירור. אז הנושא של אם יש לנו אנרגיה כדי לקרר את הבית בימים החמים, הופך לסוגיה מאוד חברתית שיש לה ממד סוציו-אקונומי מאוד מאוד ברור. הנושא של איך העבודה, איפה אנחנו עובדים, ואיך הצור שלנו בפרנסה, דורשת ממנו
ממנו, מאיתנו לעבוד, מחלק מאיתנו לעבוד בחוץ, בחקלאות, בבניין, בייצור, או בתנועה במקומות עבודה, אם אנחנו למשל נשים שמטפלות בסקנים או בחולים, וצריכים לנוע ממקום למקום, חושפת אותנו יותר לאירועים קיצוניים, לחום, לזיהום אוויר וכו'. ביטחון תזונתי, פגיעה מקומית בחקלאות ופגיעה עולמית בחקלאות שמתרגמת לעלייה במחירי מזון, חוסר יציבות של מחירי מזון, שהוא אתגר גם סוציו-אקונומי והוא גם אתגר בפרט במקומות שכבר כיום סובלים מביטחון תזונתי, אי ביטחון בריאותי, אם אנחנו מדברים על מחלות כמו סלמונלה, מחלות של שמעברות במים, מחלות מדבקות, קדחת דנילוס המערבי, שושנת ירידה, כל מיני דברים שקשורים בשינוי אקלים, וגם כל מיני אספקטים של ביטחון אישי, קהילתי ופוליטי, שנובעים בין היתר מהעצמה של קונפליקטים. זה נושא שמאוד משפיע, ובפרט משפיע על מגדרית ברחבי העולם, והוא גם קשור לשינוי אקלים. אז אני מהר קצת קדימה כדי לסגור את התמונה. אז כשאנחנו מדברים על ביטחון, אנחנו מדברים על ביטחון אנושי, ופה אנחנו עושים את החיבור לאי שוויון בכלל ואי שוויון מגדרי בפרט, ופה אנחנו רוצים גם שתחשבו טיפה על מה הקורונה לימדה אותנו. שקורונה לימדה אותנו שזה לא רק ההיבט הבריאותי, שמשבר או משברים כמו הקורונה, בקנה מידה של הקורונה ובקנה מידה של משבר האקלים, הם במהותם חברתיים. ואם הם במהותם חברתיים, אז הם מתרחשים בקונטקסט חברתי מסוים, ומה שהם נוטים לעשות זה לשכפל אי שוויון קיים בחברה. אוקיי? אי שוויון חברתי, אי שוויון כלכלי, שבתורו משכפל אי שוויון אתני ובין מרכזי פריפריה ומגדרי. מה שמוביל אותנו לפן המגדרי בתוך הסיפור הזה, כי כשאני, וכשאני מדברת כאן, אנחנו אמרנו נשים, ואני מדברת על מגדר, כי נשים נפגעות ויפגעו במשבר האקלים כפועל יוצא מהתפקיד שהן ממלאות, ויחסי הכוחות החברתיים שהופכים אותם ליותר פגיעות למשבר האקלים. הם פגיעות יותר כי הן עניות יותר, כי הן מוחלשות יותר, כי הן פגיעות יותר לאלימות מגדרית, גם פיזית וגם כלכלית. אז שינוי אקלים מגביר תופעות של אי ביטחון אנושי, ואלה מתחלקות בצורה שונה בחברה, כאשר נשים במצבם או במצב של אי שוויון מגדרי נפגעות או נוטות להיפגע יותר, והן גם חוות אפליה בצורות שונות. אני בירושלים, אישה לא צעירה ולא מבוגרת, בריאה יחסית, חיה ברווחה יחסית, לא חוות משבר האקלים כמו אישה מבוגרת בכפר לא מוכר בדואי בנגב. החוויות שלנו שונות לגמרי, יש לנו איזושהי הצטלבות של זהויות שונות, שהסיפור המגדרי לא מספר את הכל. יש גם סיפור, עניין אתני ועניין סוציו-אקונומי, ועניין גם מה שקורונה למשל העלתה, את העניין הגילאי, או העניין של מוגבלות פיזית. כל אלה זהויות שונות שיכולות להעצים את האפליה שאנחנו, שנשים שונות סבלות לאור המצב שאני מתארת. אז שלושת החלקים של התמונה הזאת, שלושת הקשרים האלה מעצימים אחד את השני. אנחנו ראינו ששינוי אקלים מחריף מצבים של אי ביטחון אנושי, ושאי שוויון בכלל ואי שוויון מגדרי בפרט, הם יוצרים מצב שיש מי שסובל יותר ומי שסובל פחות. אבל זה גם הפוך, כי האי שוויון משפיע על משבר האקלים. אני יכולה לתת הרצאה על איך אי שוויון ככוח מניע משפיע על זה שיש בכלל משבר אקלים, אבל במקרה הזה אני מתכוונת לסיטואציה שנגיד נשים בדואיות בכפרים לא מוכרים חוות את שינוי האקלים כמשבר, גם אם הם לא קוראים לתינוק בשמו. רוב אזרחי מדינת ישראל, בפרט אלה שמשפיעים על סדר היום, לא חווים את זה. עכשיו, זאת נקודה של אי צדק מאוד משמעותי שצריך לזכור אותה בסיפור הזה, שהחוויה שלנו ששינוי אקלים גם היא מושפעת מאי שוויון בכלל ואי שוויון מגדרי בפרט. אני רוצה שנייה לסיום, יש לי שנייה לסיום, להשאיר אתכם במשהו קצת יותר אופטימי, זה משתנה, זה ישתנה,
זה כמו משתנה השבוע בארצות הברית, עם בחירה של נשיא חדש, לפחות סדר יום אחר מהנשיא מארבע שנים האחרונות, זה משתנה אירופה עם מדיניות של גרין דיל, זה גם משתנה בישראל, כמו שאני חושבת שהדוברים הבאים יגידו לנו, ואני גם חושבת שהשינוי הזה פותח מקום לקולות של נשים וידע של נשים, כי בגלל התפקידים המגדריים שלנו, ובגלל האפליה המגדרית בכלכלה, והחלוקה של מקצועות שנחשבים נשיים, נשים הן עכשיו דמוננטיות בדיוק במקומות הקריטיים להתמודדות עם המשבר, בבריאות הציבור וקידום בריאות ועבודה סוציאלית ועבודה עם קהילות וחינוך ועסקים קטנים וחקלאות וכלכלה המקומית, ופה אנחנו צריכות לדרוש שישמעו אותנו. תודה. תודה רבה, אסתי. אני באמת, אני חושבת שאני פחות אסביר מאשר על שאלות, והשאלה הגדולה, כשאנחנו אומרות ייצוג מהותי, למה אנחנו מתכוונות, לאיזה מהות? האם אישה שהיא יודעת מה זה החלטה 1325, היא מתאימה לנו? אישה שאולי יודעת לצטט את ג'ודי באטלר, או שאולי נורין צטט הרף ונגיד, אישה שמגדירה את עצמה כפמיניסטית היא זאת שמתאימה, וגם השאלה הגדולה היא, מי מחליטה מי מתאימה ולא, מי יושבת בוועדת הקבלה הזאת. ואסתי, אני מקווה שתרשי לי לצטט את השיחה שהייתה לנו לפני המפגש, ובעצם אמרת שאולי, אם אנחנו דורשות, אנחנו שמות הרף הפמיניסטי גבוה מדי, אולי נשים חרדיות ודוברות רוסית לא יעברו את הרף, כי אנחנו עושות את הצעדים הראשונים בתחום הפמיניסטי. עכשיו, על זה פתאום עלתה לי גאוות יחידה, ואמרתי, מה פתאום? זה לא בדיוק ככה. כביכול, באמת, היה מחקר לפני כמה שנים, שדיבר על זה שנשים, יותר מחצי מנשים דוברות רוסית, לא מגדירות את עצמם כפמיניסטיות, אבל מה? הן כן אמרו שהן מאמינות בשוויון בין גברים לנשים, שוויון בעבודה, שוויון בחלוקת מטלות הבית, בחינוך חינם, גנים וכל זה, אז, ולא מאמינות שנגיד צריך להקריב את הקריירה למען בעלה. אז יש פה סיטואציה שהמילה פמיניזם אולי זה לא דבר שנשים דוברות רוסית, או רבות מהן לא מתחברות אליה, אבל ערכים, אורח החיים, תפיסות עולם, כן. ולמה זה קורה בעצם, ואני תכף אגיד למה זה גם רלוונטי לשאלה שלנו, כי נשים דוברות רוסית בברית המועצות, לדעתי השתחררו 50 שנה לפני החברות האמריקאיות ואירופאיות, למרות שכביכול הפמיניזם, הפמיניזם הדגל שלנו, זה הפמיניזם האמריקאי והאירופאי. דוגמאות, אחרי המהפכה ב-1917, לפני 100 שנה, התקבלו החלטות, של זכות של נשים לבחור ולהיבחר, לקבל השכלה. אם אנחנו מדברות על הפלות, אז זה היה בשבט ש-1920, שזה אנחנו בארצות הברית עדיין לא שם. אם אנחנו מדברות על ייצוג הולם, אז נשים היו כשליש בדרג הגבוה של המפלגה הקומוניסטית, וכחצי בדרגים נמוכים והבינוניים. זכות להתגרש, נישואים אזרחיים, אני עוד זוכרת, אפשר היה לשלוח גלויה למשרד לרישום אוכלוסין ולהתגרש דרך הגלויה הזאת. הדבר שאני חושבת שידבר לליבם של אמהות כאן, זה הקייטנות, כן? יכול להיות שזה טיפה רחוק מ, כן? 13-25, אבל למעשה זה נראה לי נורא חשוב. אני זוכרת, יש לי חברה אורתודוקסית שאמרה פעם, מחר יבוא המשיח. שאלתי אותה, למה את מתכוונת? ואמרה, ראשון לספטמבר, יש לי 4 ילדים. עכשיו, בברית המועצות היו קייטנות מסובסדות שיכולת לשלוח את הילדים שלך לחודש, חודשיים, 3 חודשים וגם בחורף, עם לינה, עם אוכל, ספורט, תרבות ודברים כאלה. תדמיינו לכם אם זה מה שהיה קורה בישראל. איזה, כן, זאת אומרת, זה אולי היה המשיח. עכשיו, ועוד דבר שאני אגיד, זה גם משהו שהיה נראה לנו נורא נורא טבעי. סבתא שלי, שנולדה לפני 110 שנה,
הייתה חוקרת במכון הימים הסובייטי. אמא של בת זוג שלי, שהיא בת 80 היום, הייתה מהנדסת של הדלק של החללית שממנה יצא הבן אדם לחלל בפעם הראשונה. היא גם אחר כך עלתה בדרגה ונהייתה מהנדסת ראשית של הדלק של הטילים הבליסטיים בברית המועצות. עוד פעם, זה לא היה נראה לנו מוזר, גם כל אחד מהם הרוויחה יותר מבעלה. אז אני חוזרת למה שאני אומרת, שבאמת אולי, האם הייתי שואלת אותם, האם הם מגדירות את עצמם כפמיניסטיות? לא חושבת. האם הם חיו לפי העקרונות האלה? האם הם מימשו אותם בחיים? בוודאי. עכשיו, וזה דרך אגב, אולי חשבתי על זה שבדיוק שאתי פרידן כתבה את הספר שלה על המסתורין הנשי, זה היה אמצע שנות ה-60, בדיוק בזמן הזה כבר אמא שלה, בת זוג שלי, היא עשתה את כל הדברים האלה, אמרת, באמת. עכשיו אני חוזרת לעניין של ייצוג מהותי, ואני חושבת, אם אנחנו חוזרות כרגע ייצוג של נשים באופן כללי, מה הסיבות לזה שאנחנו דורשות את זה? ויש כאן מספר סיבות, אני רק אזכיר שלוש. אחד, אני חושבת שאנחנו שוכחות את זה, זה פשוט צודק. כי להיות במוקד של קבלת החלטות זה גם כוח, וזה גם כסף, שהוא גם, אני מקווה, מתפתף גם לנשים אחרות, ומגיע לנו להיות שם. עכשיו, זה כמובן יכולת שדיברו עליה העבורות הקודמות להשפיע על קבלת החלטות כדי שהן יהיו מיטיבות עם נשים שיענו על צרכים של נשים שגברים אולי לא תמיד יודעים מהם. ודבר שלישי, הדרך שנשים ניגשות לכל מיני סוגיות היא יכולה להיות אחרת ולפעמים גם יותר טובה. ראינו את זה בפנדמיה בניו זילנד, ראינו את זה בטיוואן, ראינו את זה בגרמניה. יש לנשים מה לתרום גם לטובת כל האנושות, גם גברים וגם נשים. עכשיו, אם אני חוזרת לייצוג מגוון, כי הרי לזה אני חותרת, גם כל אישה שהיא באה מאוכלוסייה כזאת היא אחרת, מגיע לה להיות במוקד קבלת החלטות, וזה צודק. היא יכולה להביא את הפרספקטיבה של קבוצת האוכלוסייה שממנה היא באה, כן? וזה יכול להיות אישה חרדית שיודעת שצריך לעשות קו טלפוני לנשים חרדיות, שיהיה סוג של רדיו, כי נשים חרדיות בזמן הקורונה, שנשים חרדיות לא צולחות, נגיד אינטרנט או טלוויזיה וכן הלאה. וזה יכולה להיות אישה דוברת רוסית, כמו חברת כנסת קסניה סבטלובה, חברת כנסת לשעבר, שיודעת שיש צורך להנגשה לשונית של כל מיני שירותים, כי הם לא מונגשים, ונשים מבוגרות במיוחד, דוברות רוסית, דוברות ערבית, דוברות אמהרית, לא יכולות לקבל טיפול בגלל שהן לא דוברות עברית, אז דברים כאלה. וזה גם יכולת להביא תרומה ייחודית בגלל איך שגדלנו, כי בשבילנו, זאת אומרת, הדברים שדיברת עליהם הם טבעים לחלוטין. קסניה, דרך אגב, קסניה סביטלובה, היא אחד האנשים שקידמה את נושא של נישואים אזרחיים בישראל, וזה לא במקרה. ויש לנו מה ללמוד אחד מהשנייה, אני זוכרת שעשינו מחקר על חסמים בפני נשים מאוכלוסיות מוחלשות בשוק התעסוקה במסגרת הקואליציית שותפות, ואחד הדברים שגיליתי, שנשים מזרחיות אמרו, אנחנו לא רוצות לעבוד, אנחנו רוצות לעבוד בבית, לא רוצות לעבוד בחוץ, אבל מה שכן, אנחנו מאמינות שצריך לשלם לנו על זה. וזאת אומרת, לא מפתיע, אף אישה רוסיה לא העלתה את הדבר הזה. יש לנו מה ללמוד אחד מהשנייה, וכמובן ייצוג מגוון זה זה שיאפשר את זה. אז באמת אם אני חוזרת לשאלה, האם ייצוג מהותי מהו, אז בעיניי הרקורד של עשייה למען נשים ועשייה למען צדק חברתי, זה צריך להיות הקריטריון, וזה יאפשר לנו גם חלוקה צודקת של משאבים, גם תובנות לגבי הצרכים של אותם קבוצות אוכלוסייה, ואותם נשים מקבוצות אוכלוסייה האלה, וגם פרספקטיבות שונות וחשובות שאולי מאתגרות את הקונסנזוס הקיים. תודה רבה.